אסור, לא תגנוב, לא תגנוב לכאורה, כולל כל הנרות, אבל חזר לנו שפה מדברים בעיקר על גניבת נפש. גניבה רגילה של ממון זה נאמר בפרשת קדושים, שם לא תגנוב, פה כתוב לא תגנוב ושם כתוב לא תגנובו, שם מדברים על דיני ממונות, פה מדברים על גניבת נפש. גניבת נפש, יש לזה כמה צורות. בזמנם שגניבת נפש הייתה לקחת את הילד לעבד, הייתה עבדות בעולם. היום שאין עבדות בעולם, מה יכול להיות גניבת ילד? גניבת ילד יכול להיות דבר אחד, איך? בשביל אמצעי כופר, לשחות כופר מההורים, רחמן ליצלן היה דברים כאלה, ומה קרה, היה אסונות נוראים. הילדים האלה נרצחו, נהרגו. זה דבר נורא, זה אחד מהדברים שהפשע מגיע עד כדי כך שחוטפים ילדים, זה אחד מהדברים, אבל יש עוד דבר, וזה דבר נורא. אנחנו משלמים לאורך כל ההיסטוריה, מה שלקחו את יוסף הצדיק ומכרו אותו למצרים. אנחנו יודעים שעשרה הרוגי מלכות היו גלגולים של עשרת השבטים, והם נענשו כדי לתקן את מה שקרה אז. ופה אני רוצה לומר משהו נוראי. מדינת ישראל הביאה את החטא הזה עוד הפעם. כנראה לפני עיקותא דמשיחא, כל החטאים של ההיסטוריה חוזרים כדי לתקן אותם. אני לא יודע איך תיקנו אותם, אבל ידוע שגנבו את ילדי תימן, ולא רק ילדי תימן, גנבו ילדים ומכרו אותם לאימוץ לאחרים. זה ממש הדבר הנורא הזה. קשה להאמין שזה קרה אצל יהודים, אבל זה קרה. הם חשבו כאילו עושים להם טובה, לוקחים אותם למשפחות פרימיטיביות ונותנים אותם למקומות עשירים וכדומה. אבל זה אחד מהדברים הנוראים שקרה בימינו, וזה צריך ממש לבכות ולהתחנן לקדוש ברוך הוא שיסלח לנו על פשע כל כך נוראי שקרה בימינו. זה מסמל לנו איך, אחד מהדברים שאולי יכול להסביר לנו, אם לא תורת הקבלה היינו ממש שמורים ורצוצים. השאלה היא ככה, זה היה ממנהיגי המדינה, גנבו ילדים, אני לא יודע אם זה ירביצו, איך זה היה, כל פנים, לקחו, השפיזו אותם כביכול בבית חולים, והודיעו להורים שהם מתו. פתחו קברים אחר כך, פצעו אותם ריקים לגמרי. לא היה שם שום דבר, אלא מלכו אותם, וגם אחר כך הגיעו, הודעות מתייצב לגיוס, להורים. ולטילה בן מטר, איך הגיעה הודעות גיוס, זה היה דבר נוראי. עכשיו אנחנו קצת ננסה להבין את העניין הזה, מדוע הקדוש ברוך הוא ירשה למבלה כזאת שתהיה במדינת ישראל. אני מרגיש כאילו זה בא לומר לנו, אנחנו כאילו צריכים לזכור את החטא של התחלת ההיסטוריה שלנו, איך הגענו למצרים, הגלות, מכרו את יוסף. אנחנו חוזרים לארץ ישראל, צריך לזכור לתקן את כל חטאי ההיסטוריה. אחרת אני לא מבין איך הקדוש ברוך הוא ירשה שדבר כזה נורא יקרה לנו. או אולי יש עוד נקודה קבלית שהקבלה מסבירה שדברים גדולים הקדוש ברוך הוא עושה, מסתיר אותם. אבל למשל המבלה הזאת להתרחש כדי שלא יחשוב אף אחד שהקמת המדינה, הבאת העולים לארץ זה דבר טוב. איזה לבלות נעשו להם, הורידו להם את הפאות, גנבו להם ילדים, לכאורה קיבוץ גלויות, לא, הקדוש ברוך הוא מסתיר שכאן, אבל בסופו של דבר מה קורה? אני יודע שבשנים ראשונות, אני זוכר כשהגיעו כאן עולים מגרוזיה, הצטערנו מאוד שבאו, אבל בסופו של דבר היום שלחנו תלמידים לגרוזיה ללמד, חזרו עצובים ביותר, אין כלום מיידות שם. אז רואים כאן שאפילו עם כל הלבנות שנעשו יותר טוב שהן פה, אז למה זה קרה? כדי להסתיר את העניין הזה שהקדוש ברוך הוא לא היה לנו זכויות, שהכל יהיה בצורה בהירה וזכויות, אז הקדוש ברוך הוא גלגל את זה בצורה כזאת שזה כמו שככה לא מקובלים. בלי זה אני אומר לכם שאני שבור ורצוץ. איך אפשר להיות שארץ ישראל, שהקדוש ברוך הוא מביא אותנו לארץ ישראל, מקבץ אותנו, וככה נעשה נבלה כזאת שאין למעלה ממנה. לגנוב ילדים ולמכור אותם, וככה זה היה. אז אנחנו אומר, החינוך שלא צריך להסביר אפילו, למה זה אסור, פשוטה. אבל אנחנו בכל זאת צריכים להתמודד עם העניין הזה, למה זה אסור, כן.
נגד אותם אנשים שחשבו כדאי לגנוב את הילד, למה אני אעזור לו? זו הייתה שאלה לא פשוטה בטח. היה לנו גם סיפור כזה עם, עם ילד, יוסלם. ההורים היו, רצו להוריד אותו לרוסיה, ההורים היו חילונים, רצו להוריד אותו לרוסיה, הסבא הלמים אותו, אבל זה היה כאן טובת הילד, וזה משהו אחר. אז אי אפשר לדמות ולהשוות את זה, זה לא נקרא שלקח אותו, לקח אותו זה הכוונה, לוקח אותו לעבד, או לוקח אותו בצורה... זה. אבל פה זה היה להציל אותו מבחינה רוחנית, זה לא קשור לזה. זאת אומרת, הפרשה הזאת כנגד הפרשה שגנבו ילדים, ולמכור אותם, ולקחו אותם גם לגויים משמעל אצלם, לאימוץ, לא רק יהודים, ויהודים חילונים גם כן, הכל זה נורא. היה כאן פרשה מעניינת שהיא השיגה את, את עם ישראל חודשים רבים עד שמצאו את הילד הזה בחוץ לארץ, הרזירו אותו, והיום זה מסכן, לא שומע אותו רב מצוות. הפסידו לו שהחזירו אותו לארץ, שם כך הוא היה מכונת לשומרי תורה מצוות. אז זו השאלה האמיתית, שתי פרשיות היה לנו בעם ישראל לפני התקופה שלנו. זאת אומרת, בתחילת מדינת ישראל היה שני תקופות. גניבת ילדי תימן, וגם עוד עדות גם כן, יש לה, המוכרת שלי בחנות, היא לא יודעת איפה אח שלה, היא פרסייה אני חושב, גנבו לה את האח. כנראה שלא רק מילדי תימן נגנבו, אלא גם שם. אבל מצד שני היה גם סיפור הפוך, להציל ילד, כמו שהיה פרשת יוסלם, אז צריכים להיות חכמים ולדעת את ההבדל הגדול הזה. מה זה לגנוב לילד? זה אם אנחנו רואים שאלה שגנבו ילדים לסחיטה, חלק מהם נרצחו. היה גם פרשה בארץ, מישהו גנב ילד כדי לקבל דמי סחיטה, ובסוף הילד הזה נרצח על ידו. אז זהו מה שקורה, מאוד להיזהר בדברים האלה, ואם לקחת ילד, זה לא פשוט. גם אנחנו רואים, אני לא יודע מה, איך נתרגם את הסיפור של לקחת את יוסלם. אם צדקו אלה שלקחו אותו או לא צדקו, אבל בסופו של דבר אנחנו רואים שלא הרווח לכלום. אולי באותה תקופה שהוא שמר תורה ומצוות, היה לו רווח של כמה שנים הוא למד תורה ושמר מצוות, ואולי זה הזיק עוד יותר, שעכשיו הוא יותר לא נקרא מזיד יותר מה ששמי הייתי. קודם היה לי גם משוגעים, כיוון שהוא מענה לי יודע, הדברים האלה, אני לא יכול לקבוע בהם, אני רק רוצה ללמוד מהפרשה שלנו כאן, עד כמה יכולה הרשות להתגלגל ממש בנבלות נוראות. מצד אחד זה נבלה נוראה, מצד שני יכול להיות זה הצלת נפשות. לקחת ילד ממשפחה חילונית ולחנך אותו, אבל זה נושא שצריך הרבה הרבה לברר את ההלכות לפני שעושים דבר כזה. אנחנו רק הצגנו כאן שני פרשיות שהיו לנו בעבר, וזה חומר למחשבה. העיקר פעני המצרים ייזהר לא לגנוב נפש מישראל. על ממונות זה עוד נושא, זה אנחנו נדבר בנדר בעזרת השם כשנגיע למצווה הזאת, מה זה לא לגנוב ברכוש.